תודה שחזרנו. מה שמו של היום הזה שאנחנו מציינים היום? האם קוראים לו יום השנה לזכר יצחק רבין, או יום השנה לזכר רצח יצחק רבין? ההבדל נראה לכאורה סמנטי, אבל הוא מייצג את האמביוולנטיות שלנו לגבי מהותו של היום הזה, מקומו בלוח השנה היהודי או הישראלי, או גם וגם. ואנחנו אומרים שלום לדוקטור צביה ולדן, בלשנית ועוצרת במוזיאון לשפה העברית, הקם בימים אלה בראשון לציון. שלום. שלום. לא ידעתי שקם כזה דבר, וטוב לדעת. ומיודענו הרב... עוד יישמע בחוצות. עוד יישמע בטוח. הרב גלעד קריב, מנכ"ל התנועה הרפורמית, שלום. שלום. אני רואה, קראתי גם בחומרים שהונחו לפניי טרם התכנסנו כאן, שאתה למשל מבדיל מאוד יום זיכרון לזכר מישהו מיום תענית, שזה משהו אחר לגמרי, זה משהו יותר לאומי, ניסיון להפקת לקחים לגבי משהו ועם פנים קדימה. אני מדייק? כן, נכון. אם אנחנו מנסים למצוא זווית מבט יהודית, אז כדאי לדעת שבתרבות שלנו למושג יום זיכרון יש משמעות אחרת לגמרי מן התרבות הישראלית. יום זיכרון זה בכלל כינויו של ראש השנה. כשהמסורת היהודית הייתה צריכה לעצב כלי לזיכרון, היא עיצבה את יום התענית, שהוא שונה בתכלית מיום זיכרון. זה יום שבו אנחנו אמנם זוכרים את העבר, אבל כל המוקד, כל העניין, הוא ללמוד את הלקח למען הבטחת העתיד. וכאן אני חושב שעשינו טעות גדולה, שבמהלך 16 השנים האחרונות הצבנו את יום הזיכרון לזכר יצחק רבין בתבנית של יום הזיכרון לחיילי צה"ל, ולא בתבנית של מעין יום כיפור, יום של חשבון נפש. את מסכימה? כן, קודם אני רוצה להגיד משהו על היום הזה, כדי שישר קו. כל הזמן חוזרים, 3 יריות פילחו את האוויר. למעשה, היו 3 ניסיונות רצח, ורק אחד מהם הצליח. ניסו לרצוח את רבין והצליחו. ניסו לרצוח את הדמוקרטיה, ולא הצליחו. ניסו לרצוח את השלום, ולא הצליחו. למה לא? לא הצליחו. אין שלום. עדיין אין שלום. עדיין אין שלום. מצאתי את האחרון, אחד משני האחרונים שמאמינים בשלום. חשבון הנפש שלה, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה למה עדיין אין שלום, כשאז הוא נראה כל כך קרוב. שאלה שנייה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה מה קרה לדמוקרטיה שלנו? והאבל, הכבד והאיש, אנחנו נוצרים ועוצרים בזיכרוננו, עם הרבה הערכה וכבוד, זה העניין השלישי. ולכן, דווקא כשאתה חושב על היהדות, אז תזכור שתענית זה גם לענות את נפשכם, אבל אולי זה גם לחפש מענה. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו שאלה, איך זה קרה? איך זה קרה שהתרחש כזה רצח? מה עשינו מאז כדי שלא יקרו דברים קודמים? למה ממשיכים לקרות דברים דומים? ולמה השלום עדיין לא הגיע? השאלה הגדולה, ובוודאי אני שותף לרבות מעמדותייך, היא מה קורה כאשר השאלה למה עדיין השלום לא כאן, מקשה עלינו כחברה לשאול את השאלה מה קרה לדמוקרטיה. וכאן אני חושב שאנחנו צריכים להיות אמיצים דיינו, אלו שמשתייכים למחנהו של רבין, להבין שבסדר העדיפויות, בהקשרו של הרצח, השאלה מה קרה לדמוקרטיה הישראלית חשובה מן השאלה מדוע השלום לא כאן, ואם יש קונפליקט בין שתי השאלות, עדיפה השאלה לגבי חוסנה של הדמוקרטיה הישראלית. קודם כל אני מסכימה, אנחנו מעצבים זיכרון או על פי משהו שאנחנו כבר מכירים. אז זה מה שקרה, זה שניסו את יום הזיכרון של רבין לעצב קצת בנוסח של ימי זיכרון שאנחנו מכירים שהם ימים לאומיים. אבל אני מזכירה לכם שיום השואה הוא לא... קרתה לנו שואה איומה. ואין לנו יום זיכרון לשואה בנוסח של יום זיכרון למלחמת העצמאות, או למלחמת הקוממיות, או למלחמת השחרור, לא משנה איך שנקרא לזה, כי גם על השמות יש ויכוח גדול גדול. אני חושבת שהמעגלים שלנו הם מעגלים יהודיים. יש מעגלים פרטיים שכל אדם נדלג עליהם רגע, אבל יש מעגל לאומי שלנו כאומה, ויש מעגל אזרחי שלנו כמדינה. אני חושבת שהדיון בשאלה מה קרה לדמוקרטיה הוא דיון לא רק יהודי, לאומי, הוא דיון אזרחי. ואני מסכימה שאם צריך להניח בצד את השאלה השלישית למה אין עדיין שלום, ולא להכניס אותה בכוח לתוך הדיון הספציפי הזה, אין לי שום בעיה.
אני מתחבר מאוד לדברים של דוקטור ולדן, אבל אני ממשיך אותם לכיוון פסימי, כי אני חושב שגם הדמוקרטיה הייתה בהתנגשות, ואנחנו רואים שהיא מתקרסמת. אין שלום, לא צריך להגיד שדוקטור צבי ולדן היא ביתו של שמעון פרס, כי הוא אחר כך הפסיד את הבחירות, ותהליך אוסלו נעצר ובעצם קרס. ובסוף זו ההתנגשות הפוליטית, לדעתי, אחת המוצלחות בהיסטוריה. לצערי הגדול, בוודאי בהקשר הישראלי, התשובה היא כן. ישנו כלל גדול בדיני תענית, שכשאין שלום יש מקום לשמור את התעניות, וכשהכל שלב ומוצלח, אין צורך בתעניות. דווקא מכיוון אולי תגיד לטובת הרבה אנשים שלא מכירים את הסיפור שהיו הרבה תעניות בהיסטוריה שלנו. היו לנו הרבה תעניות שבוטלו, והם בוטלו בימים שבהן לא היה בהן צורך. כן. אבל בהחלט במציאות הישראלית, בייחוד בהקשר הדמוקרטי, אני חושב שהעניין של השלום, גם ממשיכי דרכו של יצחק רבין, צריכים להפנים את מורכבות התמונה. קשה במיוחד בימים הללו שענייני יום הזיכרון לרבין מתערבבים להם בענייני הדוח לגבי הגרעין האיראני. ברור לכולנו שאין פה רק עניין של הרצח. הדברים מסביבנו השתנו ולא רק בתוכנו. אבל בהקשר של הדמוקרטיה הישראלית אני מסכים איתך לחלוטין. אני חושב שבהקשר הזה יום הזיכרון לרצח יצחק רבין, ואני מקפיד לכנות אותו כך למרות שזה לא השם הממלכתי, זה יום שבו החברה הישראלית חייבת לעסוק בצורה הרבה יותר משמעותית, הרבה יותר רצינית, בחוסנה של הדמוקרטיה הישראלית. הדמוקרטיה הישראלית נמצאת תחת התקפה מטרידה. אני לא הייתי נותנת לרוצח להירשם בדפי ההיסטוריה ולדיראון עולם. אני כן הייתי מתעקשת על זה שהדמוקרטיה הישראלית למרות הכל חל בכרסום, בקשה לה, אבל היא לא מוותרת. היא לא מרימה ידיים, ואנחנו צריכים להיות השומרים שלה. באלה שרוצים לקיים את מורשת רבין, מורשת רבין תהיה לשמור על הדמוקרטיה בכל מחיר. לא תג מחיר, אלא במחיר של דיון רציני. אין משפט שיכולתי להסכים איתו יותר. רבותיי, תודה רבה לשניכם. תודה לך. מי שחי את הימים שאחרי רצח רבין לא יכול לשכוח את החוויה הזו העוצמתית כל כך, את אלפי בני הנוער שהתכנסו מדי ערב בכיכר שבה נרצח רבין, בכו, הדליקו נרות. האם נשאר משהו מהרוח של נוער הנרות כפי שהוא נקרא אז? האם יש מישהו שידליק את הנרות האלה מחדש? גיא רוטנברג היה בן 19 בזמן רצח רבין והיה חלק מנוער הנרות. שלום. שלום. והגר נאור בת 17